ועכשיו סיפור מזעזע על גן ילדים בצפון הארץ, בו לכאורה שתי סייעות יקעו ילדים והרשויות לא ממש פתרו את הבעיה, או יותר נכון, הדחיקו אותה. לירן לוי, אתה מביא לנו את הסיפור הזה. כן, ערב טוב ליטל. תחילת הסיפור הזה, זה בסוף, מתחיל בסוף שנת הלימודים האחרונה, לקראת סוף חודש יולי. אנחנו מדברים על מעון של ויצו בחיפה, אחד מהמעונות בחיפה, כאשר מטפלת אחת מבחינה בשתי סייעות בפעוטון הזה, שמכות בשתי הזדמנויות שונות. שתי פעוטות שהן בעצם במעון הזה, במקרה אחד אנחנו מדברים על מטפלת, סייעת שמשכה בשיער לפעוטה, ובמקרה השני על סייעת מטפלת שסתרה לפעוטה אחרת. אותה סייעת השלישית שהייתה עדה לכל הדברים האלה, פנתה להנהלת הגן, דיווחה באופן מיידי על הדבר הזה, חשבה שמשם כמובן הם יפנו למשטרה, תתבצע חקירה וזה יתחיל להיפטר. הדבר הזה לא קרה, הם ניהלו איזושהי חקירה פנימית שם בתוך הגן, משהו מאוד מינורי לכאורה, לפי הטענות תייחו את הדברים, ואותן מטפלות נשארו לעבוד עם אותם ילדים בגן. בואי תשמעי שיחה שניהלת היום עם הסייעת שחשפה את כל הסיפור הזה, תראי מה היא מספרת. הילדה נשכה ילד אחר, אז אני ניגשתי אליה, אמרתי לה, אנחנו לא מרביצים בגן, אנחנו לא נושאים בגן, ואז היא באה בריצת עמוק מהמטבחון, על הילדה, הורידה לה, מה זו סתירה? פרצוף כזה קטן, מה זו סתירה? כשהיא ראתה כוכבים, היא לא הבינה מה קרה לה, היא זיזה את הראש ככה לכל הצדדים מהעוצמה של הסתירה, והתחילה לשקוט ולצרוח. עבירת טרור הייתה שמה, ואין מילה יותר מדויקת מזה, ואני בעצמי הייתי חשופה לעבירת טרור הזאת, שעשתה אותי לגמרי חולה. כן, לא יאמן לירן. כן, אז אלו הדברים. אחת האימהות שהילד שלה הוכה בגן, פנתה למנהלת הגן, הקליטה את השיחה, גם השיחה הזאת היא בלתי יאומן, בואי תשמעי. אני חשוב לדעת אם פיתרתם אותה באותו זמן, או שהיא לבד עזבה את הגן. עזבה בסוף שנה. עזבה בסוף שנה, זאת אומרת שאחרי המקרה לא פיתרתם אותה. לא, אנחנו לא פיתרנו אותה, היא עזבה בסוף שנה. נעשה את הבירור, והיא קיבלה מכתב הזה, מכתב לתיק אישי. ולא שזה מטופל. תקשיבי, אם זה היה קורה לבת שלך, שמטפלת הייתה מושכת לבשר, איך את היית מגיבה? אני מדברת לך שקיים על האמא. אני מבינה אותך, אני יודעת שזה נשמע ממש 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 לא טוב, אבל תראי, המטפלת סך הכל היא הוחלט לתת לשם. ועובדה שהיום היא ממשיכה גם לעבוד בגן עירייה. תראי, הם עושים את הבירורים שלהם ואת המבחנים שלהם, גם אף אחד לא פנה אליי לבדוק חוות דעת. אז לירן, הסייעת ממשיכה לעבוד. כן, שתי סייעות כאמור, אחת עזבה ואחת ממשיכה לעבוד בגן עירוני אחר בחיפה. ההורים, אותם הורים שילדיהם עברו את הדבר הזה, שוחחו איתנו היום. בואי תראי מה הם מספרים. הילדה שלי הייתה עם עוד כמה ילדים בחוץ. היו שני מטפלות בחוץ. הילדה שלי פשוט משכה לילדה אחת בשיער, לעוד ילדה היא משכה בשיער, לשלישית היא משכה חזק, ואז המטפלת פשוט משכה לה בשיער כדי להראות לה כמה זה כואב. אני לא הייתי מיודעת מזה, אם המטפלת עצמה לא הייתה פותחת את הפה שלה עכשיו, אני לא הייתי יודעת גם שהבת שלי עברה את זה. זה הכל הושתק. איך לא ידעתי? איך לא הייתי שם? איך הצליחו להסתיר את זה ממני? אני בתור אימא בחיים ולעולם לא ירים יד, אז מי אתם, מטפלות שכמוכם, תרימו יד על ילדים, קטנים, זה פשוט כואב הלב. יש פה הרגשה של הזנחה בגן הזה. כן, אותם הורים שראינו כאן הלכו כאמור, הגישו אתמול תלונה לתחנת המשטרה בחיפה, ושימי לב, רק ביום שישי האחרון, אנחנו נוכל מיד לראות את זה כאן על המסך, אותו מעון מכנס את ההורים ולמעשה מדווח לכולם באופן רשמי על מה שקרה, וכתבו, בעקבות שני אירועים שהתרחשו בשנה שעברה, התקיימה ביום שישי האחרון אספת הורים בנוכחות מנהלת המעון, להלן הנושאים שאלו, אי סביעות רצון ההורים מהעובדה שלא דווח להם בזמן אמת על אופן הטיפול בשני המקרים, אפילו לא מציינים פה מקרה אלימות, פשוט מנסים
מנסים להעלים את זה. פלוס, הילדה בקשה מצד ההורים שהמטפלת, אותה אחת מהמטפלות מכיתת הפעוטות, תסיים את עבודתה במעון, וחלק מההורים ציינו כי קיימת אי סביעות רצון ממידת הסובלנות של כמה מטפלות ביחס לילדים. גם שמענו שם על אווירה מאוד נוקשה באותו מעון, עם ככה החלטות של הדרכת הצוות, ובקשות של, ובעצם בקשות של ההורים לא להמשיך את העסקה של שתי הסייעות, של הסייעת, סליחה, שתיבחן, ודיווח למחלקה הפדגוגית ופניות הציבור של ויצו רק ב-24 לחודש, יום שישי האחרון, המקרה הזה פורסם הלאה. בואי נעבור לתגובות שקיבלנו. ויצו מוסרים לנו בתגובה, לפני מספר חודשים התרחשו שני אירועים חריגים במעון. האירועים נחשפו על ידי הצוות עצמו, אשר פעל על פי ההוראות הגבוהות של ויצו, ודיווח על כך למנהלת המעון. בשני המקרים המטפלות שחרגו מההנחיות הגבוהות של ויצו טופלו משמעותית באופן נוקשה ועל פי החוק. הייתה זו פעם ראשונה ויחידה בכל תקופת העסקתן שהתנהלו באופן כזה, והארגון פועל בשביל למדר את הדבר הזה. הטענה, לגבי הטענה השנייה, שאחת המטפלות מועסקת בגן עירוני בחיפה, עיריית חיפה מוסרת לנו בתגובה, בשעה זו קיבלנו את הפרטים האמורים והם נבדקים מיידית, במידה והם מצאו נכונים, הסייעת המחליפה תושאל לאלתר. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה. כן, פרשנים שלנו, אולי העובדה הכי מקוממת בכל הסיפור הזה, היא העובדה שמתלוננים על הסייעות וממשיכות לעבוד פשוט בגן אחר. זה הזוי בעיניי, זה לא נתפס שגם המקרים האלה חוזרים על עצמם, שומעים על זה כל פעם מחדש, ועדיין הטיפול בזה הוא לא טיפול ראוי ועולם לסיטואציה. אני לא יודעת איך אפשר להסביר את זה, אני לא יודעת איך נעשו דברים קודם לכן, אני לא נתפס בעיניי. אני לא יודע בדיוק מה קרה, גם מהסיפור, אני לא ממש מבין עד הסוף איזה אלימות הייתה, וכמה אלימות הייתה, ומה עוצמת אלימות הייתה. זה לא משנה. אני חושב, כן, משנה. אלימות צריך לגנות, אלימות צריך למנוע, אלימות צריך לטפל בה, אבל קצת מידתיות כדאי להכניס. מידתיות? לעצמכם, בפעוטות, תארו לעצמכם, תארו לעצמכם שמדובר, נגיד, בסייעת שלאורך השנים היא סייעת מצוינת, היא מעדה פעם אחת, ונתנה סתירה של דבר נורא והיום. שלא היא סייעת שמעדה פעם אחת, היא חודה לעבוד עם רגע, ילדים. רגע, רגע. ואז אנחנו צריכים לשאול אותנו, האם נתלה אותה, או נאפשר לה מימים ימימה להיות סייעת נהדרת. זה לא נתלה כדאי, אותה, זה פשוט להגיד לדברת מקומך לא במקום הזה, לעבוד עם ילדים. איפה? אולי במקום אחר, אבל אולי כנראה לא מתאימה לעבוד. גם שמענו כאן בשיחה, זה לא מקרה אחד ולא מקרה, לא שני מקרים. אני רק אומר, אלימות זה דבר פסול, ואי אפשר להתיר את זה. אבל צריך לבדוק את זה היטב לפני שלוקחים איזה סייעת שאולי היא טובה מאוד ואולי מעדה. כן, הדברים האלה באמת אסור שיעברו לסדר היום. לירן לוי, תודה רבה לך. תודה ליטל.